29, כותב רבינו בחיי, והחמישי, רבותיי היקרים והחשובים, רבנו בחיי בספרו חובות הלבבות בפרק שער הביטחון כותב לנו סוללה של מקרים בהם נדמה אולי שבעל הקימיה דרגתו מבחינה פיננסית היא גדולה ורחבה, ויחד עם זה הבוטח בהשם חסד יסובבנו מעלתו גדולה ונשגבה על פני בעל הקימיה בכמה פנים. לאחר שלמדנו 4 דברים, נלמד היום אם ירצה השם את המעלה החמישית והשישית. אומר רבנו בחיי והחמישי שבעל הקימיה תחת יראה ופחד על מלאכתו מן הגדול ועד הקטון שבעם. אדם שהוא בעל קימיה, מטבע העיסוק המפחיד שלו שהוא עוסק בזיוף של מתכות, הוא כל הזמן בחשש מתי יהיה נקישת הדלת של אנשי המכס שיבואו ויבדקו שהוא באמת מזייף. אז לא משנה גדול או קטן, הוא תמיד מפחד, הוא כל הזמן חי בפחדים, אין לו שלוות נפש, הוא כל הזמן אולי יהיה דפיקות בדלת. והבוטח באלוהים יראו הגדולים ונכבדי בני אדם. אדם שבוטח בשם יתברך, כולם בוטחים בו, כולם מפחדים ממנו, יש להם יראת כבוד אליו. אף החיות והאבנים מבקשים רצונו, כמו שנאמר במזמור, אומר דוד מלכנו יושב בסתר עליון וכו', בצל שדי התלונן, אומר להשם מחסי. ושם דוד המלך כותב שם כל כך הרבה צרות, שהאדם שבאמת בוטח בהשם זוכה וניצל מהם. ואומר, הוא מביא פסוק באיוב, ב6 צרות יצילך וב7 לא ייגע בך רע, ברעב פדיך ממוות עד סוף העניין. אומר רבנו בחיי, בפסוקים שם באיוב רואים שהקדוש ברוך הוא מציל את הבוטח בהשם מ6 צרות ואפילו מהצרה השביעית. שם מדובר על רעב, מלחמה, מחלוקת, לשון הרע, שודדים, רעב מחמת יוקר המחיה, יוקר המזון, חיות רעות, אבני מכשול. יש בנביא שם סוללה של צרות, שהאדם כשבוטח בהשם הוא ניצול מכל הדברים האלה. והדבר השישי, כותב רבינו בחיי, מהו היתרון השישי? והשישי שבעל הקימיה אינו בטוח מהחולאים והמדווים שמערבבין עליו שמחתו באושרו ואינם מניחים אותו לענות ממה שיש לו ולא להתענג במה שהשיג ידו. יכול להיות אדם ביל גייטס, עשיר מופלג, יש לו הכל, אבל אין לו אושר בלב, אין לו שמחת הלב אם אין לו ביטחון בהשם. כי הוא כל הזמן חושב, רגע, יש עכשיו קורונה או משהו, או שהוא חושב במחלה, אולי יקבל התקף לב, אולי חלילה פה, אולי חלילה שם, אולי יש איזה שוטלים בבינה מלאכותית, כל מיני חיידקים. יש לו, הבן אדם חי כל הזמן בתירדה, הוא כל הזמן יש חולאים ומדווים שמערבבים את שמחתו. אבל הבוטח בהשם, אומר רבנו בחיי, והבוטח בהשם בטוח מן המדווים והחולאים. ראשית כל, בעצם הביטחון שלך בהשם יתברך זה מקדם הגנה. ברור שהקדוש ברוך הוא מיטיב עם הבוטחים בו, אז קודם כל קיים סיכוי סביר ברמה גבוהה שבתור בוטח בהשם בכלל לא תהיה חולה, אלא על דרך הכפרה או על דרך התמורה. הדרך היחידה בה בוטח בהשם בכל זאת מתמודד עם איזשהו מצב רפואי מורכב, זה רק דרך כפרה לכפר עוונות עבר, או דרך תמורה כדי להעלות אותו במדרגת הביטחון, כמו שכתוב, ויפו נערים ויגעו בחורים כשול ייכשלו, ואמר וכוי בהשם יחליפו כוח, ואמר כי זרועות רשעים תשברנה וסומך צדיקים השם. אומר רבנו בחיי, קיים הבחנה ברורה בין אותם עשירי עולם שמרגישים כבחורים, הם חסונים, הם צעירים ויפים, אבל באמת הכוח שלהם רק הולך ופוחת, כי הם כל היום בדאגות שמא מישהו יזיק להם, שמא תבוא איזו מחלה מסתורית, שמא ירעילו אותו באיזו פגישה עסקית במסעדה וכדומה. אבל אדם שבוטח בהשם, קובע השם יחליפו כוח. אתם יודעים, זה אחד הדברים הפלאיים. קובע השם יחליפו כוח, כתוב קבל השם חזק ואמץ ליבך וקבל השם. אתה יודע מה הפרס שאתה יכול לקבל הכי טוב בעולם? קבל השם. אדם שמקבל השם, מה הפרס הכי גדול שלו? שוב וקבל השם. ברגע שאנחנו ממש כמו כיונק בחיק אימו, הקדוש ברוך הוא נושא אותנו כאשר יישא עומד את היונק, אנחנו בטוחים. תינוק בידיים של אמא שלו, זה לא משנה מה קורה מסביב, הוא רגוע. ככה צריך להיות הבוטח בהשם. יזכנו השם לביטחון אמת בהשם יתברך, ונזכה כולנו שבכוח הביטחון ישפיע עלינו השם שפע טובה וברכה כל הימים.